לגבי פולארד, הצעתי הצעה מסוימת, לא אגיד מה היא. הוא אמר שהתובע הכללי יעיין בה. זו בקשה משפטית? זו בקשה שהמשפחה העלתה בפניי. אני לא רוצה, אני לא רוצה לקרס. לא, אי אפשר לפרט את הבקשה. תשמעי, אני אפרסם זה רק יקלקל. למה לי? אז אני לא יכול להגיד ש... הוא ענה לי על המקום. אני לא רוצה ללכת יותר ממה שהוא אמר. התשובה שלו הייתה, התובע הכללי, זה שייך לו, הוא יחליט. יענה. תשמע, אם אני אגיד אופטימי, אני אגיד יותר ממה שהוא אמר. אני צריך להיות זהיר, ולא לתת נופך.